ושלום חברים, ואנחנו בסרטון של קלאש רויאל. והיום אני רוצה להסביר לכם 5 הקלפים הכי טובים. מצטער על הרעש, כי אני לא כל כך בבית. כאילו אני בבית, אבל מחוץ לבית. כאילו בגינה של הבית, ויש פה אנשים. ויש לנו היום פה גם יהיה אורח. והיום אני רוצה להסביר לכם 5 הלג'נדרים הכי טובים. והאורח שלי כמובן, אמרתי לכם. הוא יהיה באמצע הסרטון, כי הוא עכשיו כזה, הוא בדרך להגיע לכאן, ואנחנו נתחיל עם הקלף הראשון שהוא הדלוג. הדלוג לדעתי באמת זה קלף ממש טוב. הנה האורח שלנו הגיע, תגיד שלום. שלום. נראה לי שהוא יסביר לכם על הקלף הזה, ואני אסביר לכם על הקלף הבא. אוקיי, כמו שיונתן אמר לכם, הקלף החמישי הוא דלוג. הדלוג יכול להגיע למרחקים עצומים, מוריד מלא דמג' ויכול להוריד מלא דברים בקליזות. והוא מושך כל דבר אחר, אז זה טוב. וגם אם אתם לא יודעים, שיפרו את הדלוג, זה פשוט ממש טוב. והקלף הרביעי שלנו הוא הבנדיט. כמובן שלא יכול בבנדיט, אני לא אוהב 9, אני חושב שזה מאוד בדרין 6. הבנדיט היא קלף באמת, היא קלף חדש, לג'נדרי חדש. ואני בהתחלה לא כל כך התלהבתי, לא ידעתי בכלל מה היא עושה. ואחרי זה הבנתי שהיא רצה, אף אחד לא יכול לפגוע בזה, פשוט אדיר. שהיא רצה למישהו, זה פשוט אדיר זה פשוט אדיר, אני אומר לכם, ממש התלהבתי מזה, וזה באמת קלף טוב, מצטער שעצרתי כאן, כי היה איזשהו בעיה, אבל באמת, זה לג'נדרי תותח. הוא באמת, אני שיחקתי מול הקלף הזה, דווקא הרבה פעמים, וזה באמת, תמיד אני מנסה לשים עליו זאפ, ואני לא מצליח, כי הוא רץ, באמת פשוט אדיר. ובגלל זה אני חושב שזה באמת מקום רביעי. והמקום השלישי, לדעתי, זה המים. וחבר שלי כאן, האורח יסביר. ואני רוצה רק להגיד לכם משהו אחד, תירשמו באמת, בבקשה, תירשמו לקליי, אנחנו פתחנו אותו, באמת. וקוראים לו y.n רויאל. ובבקשה תיכנסו ותירשמו לערוץ ותנו לייק אם אהבתם וסאב, ובאמת תודה חברים. ואם אתם תעשו את זה כמובן סתם. ואנחנו נראה, והמיינר, האורח כאן יסביר. אוקיי, המיינר יכול להתחפר באדמה ככה שאף אחד לא יכול לפגוע בו. יש לו חיים רבים ואפשר לשלב איתו כל מיני פושים של מיינר ואלקטרו וויזארד, מיינר וגרייביארד, מיינר גרייביארד פריז, וזה מה שטוב בו. ובאמת זה מה שאהבתי בו, שהוא יכול להשתלב בכל מיני פושים ואף אחד לא יכול לפגוע בו, באמת זה אדיר. והקלף השני הוא האלקטרו, חברים, האלקטרו. מקום שני, זה פשוט אדיר. אתם לא יודעים אפילו, זה קלף אדיר. כששמים אותו הוא גם עושה זאפ. והוא גם יכול לראות על שתי דברים. גם על המנהל וגם כמובן על המנהל של היריב, גם על המנהל של היריב וגם על הקלף שהוא שם. וזה פשוט אדיר, ובאמת אהבתי את הקלף הזה, הוא באמת קלף טוב, באמת טוב. ואני חושב שנעבור לקלף הראשון באמת. אתה מבין אפילו כמה חשבתי. הקלף הראשון, כמובן שהוא היה סביב הסתם, זה הגרביארד. פשוט אתם לא יודעים. כמו שאמרנו, הוא יכול גם להשתלב עם מיינר, יכול להשתלב עם פריז, יכול להשתלב עם אלקטרו, יכול להשתלב עם כל מיני דברים, וזה פשוט קלף אדיר. ואני רוצה גם להגיד לכם, אני רוצה גם קצת להסביר לכם, חבר שלי כאן, האורח הסביר, קצת על הקלפים החדשים, שעומדים לכם שזה הנייטוויט, הבץ, כן, הוא יותר קטן ממני. והוא יסביר לכם כאן על הקלפים החדשים. אז תסביר. אוקיי, אנחנו נתחיל בנייטוויט. הנייטוויט היא כמו וויט רגילה, רק שבמקום סקלטונים הוא מציע
בת, וזה מה שטוב בה, שהיא גם הולכת לבניין ונותנת מכות והיא עולה הרבה אליקסר. הבת הם 5,000 שעולים 2 אליקסר והם עושים ממש מלא דמג' אבל אין להם הרבה חיים. האיספל משפר, מחיה הרבה דברים, ואם שמים גריילביארד ואיספל נראה לי זה ממש טוב. כן חברים, וזה הקלפים החדשים. ואני מצטער שהסרטון כזה קצר, כן? ובבקשה תירשמו לערוץ ותנו לייק וסאב ותירשמו לקלט, אני מזכיר לכם y.n רויאל, זה פשוט אדיר. אני פשוט אתם יודעים איך זה ישמח אותי אם תתנו לייק, סאב וגם תירשמו לערוץ, באמת יהיה אדיר. ותודה, אנחנו היינו y.n רויאל ואתם הייתם הצופים שלנו, ויאללה ביי.